ערב טוב הרב דניאל עשור, מה שלומכם הרב? ברוך השם, ערב טוב לך רוני ולכל מאזיני כל הגאולה. הרב, אנחנו שמחים מאוד שחזרתם למשפחה שלנו, למשפחת כל הגאולה, וחיכו לכם הרבה זמן כפי שאתם יודעים, ואנחנו מוכנים כמובן לשמוע את הדברים, את המסרים החשובים שאתם מעבירים. בבקשה הרב. בבקשה. דבר ראשון, רוצים לדבר קצת על חנוכה. חנוכה נכנס, אחד שהולך ומתקרב אלינו, ולמעשה אנחנו חושבים, מתייחסים לחג חנוכה כדבר שקרה אי שם בהיסטוריה, אבל בעצם זה דבר שמאוד רלוונטי גם לימינו אנו מאוד, ונדבר על זה, אבל נתחיל עם החג עצמו. הגמרא במסכת שבת, דף כ"א עמוד ב', מדברת על, שואלת, מהי חנוכה? הגמרא אומרת, מהי חנוכה? תנו רבנן, כ"ה בכסלו יום עד חנוכה, צמניה אינון, זאת אומרת שמונה הם, זה לא במספד בהון, זה לא להתענות בהון, שכשנכנסו יוונים בהיכל, תימו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, נעשה בונס, והדליקו ממנו שמונה ימים. לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים, בהלל ודרגה. הגמרא, השאלה המפורסמת היא בעצם למה לא קראו לחג הזה חג השמן או חג הפח או חג הניצחון? למה, מה זה חנוכה? הגמרא שואלת מהי חנוכה, אבל בעצם היא מספרת לנו את הסיפור, היא לא באמת עונה לנו על השאלה בדיוק מה, למה החג הזה נקרא חג חנוכה. למעשה, אם אני אנסה לתמצת את הדברים בצורה פשוטה, אני אומר כך, שגם הנושא, גם חג, גם פח השמן, נס פח השמן, כל התכלית שלו היה טיהור המקדש. וכל הניצחון על היוונים במלחמות, התכלית הייתה בעצם המקדש. טיהור המקדש, או חנוכת המקדש, זה בעצם המטרה. המטרה היא כל הניסים האחרים שקרו, בין אם זה נס מעל הטבע כמו נס פח השמן, בין אם זה נס שיכול להיות מוסבר בדרכי טבע כמו הניצחון, שנכון שהוא נס, אבל עדיין היה אפשר לומר שיש פה יותר איכות, על פני איכות יותר טובה מאשר כמות, ואולי היה להם יותר תנאים, ותמיד תמיד היה אפשר, כמו שאומר מהר"ל, שאומר באמת הסיבה המרכזית שזה שאנחנו עושים את החג, זה בעצם בגלל ניצחון על היוונים. אבל מכיוון שכל הניצחון על היוונים יכול להיות מוסבר בדרך טבע, אז אנחנו, אז לכן החשיבות של נס פח השמן היא מצד חלקו של הקדוש ברוך הוא בנס. אבל, כן, אבל הנקודה היא שבאמת גם הניצחון הוא לא מסתיים, אנחנו רואים את זה גם בספרי המכבים, את התיאור שלהם, ולפי התיאור שלהם, לא שהניצחון הוא בעצם הסיום של הנס, ולכן צריך לקרוא לו חג הניצחון. הניצחון הוא אמצעי, הוא אמצעי למה? לעבודת השם. הוא אמצעי למה? לחנוכת הבית, לחנוך את בית המקדש, לטהר אותו מטומאת היוונים. אז זה לא מסתיים רק עם טהרת המקדש. כל העניין של חנוכה זה לטהר מכל ההשפעות החיצוניות ומכל ההשפעות הזרות של תרבות יוון ושל אומות העולם שבאים לטמא את השמנים. כלומר, וגם השמנים וגם הפסגה, הייתי אומר, השפיץ של אותו משולש, הנקודה העליונה ביותר בו, ובעצם יש לו שלושה קודקודים, קודקוד תחתון שהוא אחד ניצחון על היוונים, נס פח השמן, קודקוד שני תחתון מצד
צד ימין, צד שמאל, ויש לנו את הקודקוד העליון, שזה בעצם חנוכת המקדש, ולכן זה נקרא חנוכה. נכון, פחים את המקדש. וכאן יש של משהו גם מאוד מאוד מעניין, שבאמת, אני הייתי רוצה להתחיל את זה מהשורש, ולשאול, כאילו, איפה יש לנו בכלל איזשהו רמז בתוך התורה עצמה, לחג חנוכה, מה, כאילו, איך אנחנו קושרים את זה ממש לשורש העליון שלו, שורש בתוך התורה עצמה. פרשת בעלותך, יש לנו שאלה, השאלה ששואלים היא, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? ואז אנחנו עונים על זה, כזה מדרש אגדה, מדרש אגדה עונה על זה, וגם שם רש"י. לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים, חלשה דעתו שלא היה עמהם בחנוכה. לא הוא ולא שבטו. אז אנחנו מסתכלים, בוא נסתכל על החנוכה הראשונה, הראשונה, הראשונה בהיסטוריה. זה חנוכה של משה רבנו, כשמשה רבנו חונך את המשכן. והנה כשחונכים את המשכן, הנשיאים מקריבים קורבנות וחלשה דעתו של אהרון שלו ולא שבני שבטו מקריבים קורבן. קורבן, כן. אז אמר לו הקדוש ברוך, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומציב את הנרות בוקר וערב, אומר לשון רש"י. למעשה, יש פה שאלה שצריך לשאול. והשאלה היא, איך בדיוק מתנחם אהרון? איזה מין נחמה יש פה? אם זה בגלל שאם זה קורבנות, אז אהרון מקריב הרבה קורבנות. יש לו הרבה קורבנות שהוא מקריב, ושלמים, נדבה, שלמים, קורבנות שהכהן הגדול עצמו מקריב, והנשיאים האחרים לא מקריבים. אז ממה חלשה דעתו? התשובה היא מכיוון שהקורבנות הללו שהקריבו הנשיאים הם קורבן נדבה. כשיש קורבן נדבה, אז הוא רצה להקריב קורבן נדבה, הוא רוצה גם כן להקריב מין דבות ליבו. זה לא מצד החובה. אם כן, אז לא מובן למה בדיוק הדלקת הנרות היא באמת יכולה להיות נחמה, כי הרי הדלקת הנרות במקדש היא חובה, אז איך זה בדיוק יכול לנחם את הארון? לכן באמת אומר הרמב"ן שבאמת הנחמה שמתנחם בארון זה לא בדיוק אותה הדלקה, זה הדלקה של הנרות, אותה הדלקה של הדלקה של הנרות בבית המקדש. אלא זה מרמז לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו יש חנוכה של משה רבנו, חנוכת המקדש, אבל לעתיד לבוא תהיה חנוכה אחרת שבני בניך הכהנים החשמונאים הם יחנכו את המקדש. ויותר מזה, החנוכה הזאת של המשכן, כן, היא כן, עם הקורבנות, זה רק מתי יש קורבנות? רק שבית המקדש קיים. אבל שלך גדולה משלהם, שאתה, הנחמה שלך זה שאתה מדליק את הנרות בבית המקדש, שזה בעצם נרות חנוכה, חנוכת המקדש העתידית, שגם כשאין מקדש, עדיין יתמידו וידליקו נרות וישאר לעולמי עולמים, חנוכה. ואנחנו יודעים שחנוכה לא עתיד להיבטל. לכן הנחמה שאהרון מקבל היא בכפל כפליים, שא' מרמז לו שבני בניו עתידים לחנוך לבדם כחשמונאים את המקדש בחג החנוכה, כך אומר הרמב"ן, ושאפילו כאשר יחרב את המקדש ולא יהיו קורבנות ואין חנוכה, כן, לא יהיו קורבנות נדבה וחנוכת המקדש על ידי קורבנות נשיאים, גם אז עדיין הנרות שלך ימשיכו לדלוק, זאת הנחמה שלי. זאת הנחמה של אהרון הכהן. אז אלו דברי הרמב"ן שהם ככה יפים, הייתי אומר, ומעוררים להבין את העניין, אבל למרות זאת, אנחנו יודעים דבר אחד, שבאמת בית חשמונאי היו באמת צריכים לתת את המלוכה לבית דוד, לשבט יהודה,
וכיוון שהם לא עשו כן, אלא המשיכו הלאה והחזיקו במלכות, מלכות בת חשמונאי, לכן, כי כתוב לא יצאו שבט מיהודה, ומחוקקים בין רגליו, עד כי יבוא שילו ולא יקטבים, ולכן הם נאמשו בעניין הזה. כל פנים, אני, כשאתה שואלי מהי חנוכה, אז מדובר על הטהור המקדש, ומדובר על כך שכל הניסים האחרים, בין אם הם מעל הטבע ובין אם הם מוסברים בדרך של, של בתוך הטבע, כל פנים, כולם צריכים להוביל לדבר אחד, לטהור ולחנוכת המקדש ולטהור מהמחנה ולטהור עם ישראל מכל ההשפעות הזרות, וזאת המשימה, זה החג, וזה מה שצריך להעיר לנו. אנחנו רואים שבחנוכה צריך להדליק נרות, נרות חנוכה, עד שתכלה רגל, כן, מצאת הכוכבים, עד שתכלה רגל מן השוק. כמה דברים, יש פה, מה זה הביטוי הזה, עד שתכלה רגל מן השוק? מה ראו חז"ל להשתמש בביטוי הזה, עד שתכלה רגל מן השוק? דבר ראשון, אני, במילים הכי פשוטות, חז"ל מרמזים לנו שני דברים בביטוי הזה, ביטוי קצת מוזר, עד שתכלה רגל מן השוק. אפשר לנקוד זמן, אבל למה לבחור דווקא את הטרמינולוגיה, את המושג הזה? נראה לי ככה לומר, במילים פשוטות, שחנוכה הוא גם כן רגל. זה לא רק שיש שלושה רגלים, אלא שיש יותר רגלים, יש לנו חמישה רגלים. שלושה רגלים גלויים, אבל יש שני רגלים שזה חנוכה ופורים, שגם הם רגלים, ויותר מזה שהם לא עתידים להיבטל. הביטוי של עד שתכלה רגל מן השוק זה רמז, כך גם כותב האריזה, הוא כותב שזה רמז, שזה חנוכה זה רגל. יש לנו את חג הפסח, שבעצם מסמל את היציאה לחירות, וזה מבחינת נפש. אחר כך יש לנו חג השבוע, שזה מבחינת רוח. חג סוכות, שזה מבחינת נשמה. חג חנוכה, שזה נחשב לחיה, וזה אורות מקיפים. ואחר כך יש לנו את פורים, שזה בחינה של יחידה, שזה להאיבך חשוך לנאורה או מרירה למתיקה, וזה בעצם כוח ההיפוך של ונהפוך, וזה בעצם מסיים את השנה. נפש לא משמח היחידה. אז בעצם חנוכה זה רגל. אנחנו רואים את זה גם בפורים, שבעצם כל ההסכם עם המן היה על הרגל, ולכן על הירך, עם מרדכי היהודי, והמן הרשע, שהוא ביקש, הם שניהם היו שרי צבא של נבוכדנצר, וכאשר המן לא נהג בתבונה עם חילותיו ולא נשאר לו מזון, אז הוא ביקש ממרדכי יהודי, ואז כשהוא נתן לו, אז הם חתמו הסכם, והמן מכר את עצמו לעבד, כיוון שהחיילים של המן עמדו להרוג אותו, וכך יש אומרים שזה ההסכם על הירך, יש אומרים שזה הסכם על הנעל, על הסנדל, וכשמרדכי יהודי לא היה קורא ולא משתחווה, אז הוא פשוט היה מרים את הסנדל ומראה לו, אתה מכרת את עצמך לי לעבד. בעצם יש לנו כאן חמישה רגלים, ששלושה כתובים מפורש בתורה, כי במקביל הנפש רוח נשמה נמצאים בתוך הגוף, אבל החיה היחידה הם מקיפים, אז זה לא כתוב בתורה במפורש, אז זה מקיף, אז זה נאמר בדרך של רמז. כל פנים, אני רוצה לומר, משהו שלא ראיתי, אבל הוא אמור ככה בדיוק דבר חדל, עד שתכלה רגל מן השוק, עד שיכלה כוח ההרגל מן השוק, מעלמה. עד שבני אדם יפסיקו לומר שיש טבע בעולם. אין טבע בעולם. עד שתכלה רגל מן השוק, כוח ההרגל. הטבע, אנחנו תמיד סבורים שבני אדם מסתכלים, הם התרגלו. התרגלנו לזה שהשם מזרחת, התרגלנו לזה שקמים בבוקר, התרגלנו שהחיים נמשכים, שהירח מאיר בלילה ושיש כוכבים, והתרגלנו. אפילו יש דברים מצחיקים, אפילו שבערכים יראו פעם את העניין שאומרים, אדם יוצא בבוקר מביתו, רואה יד בשמיים ומישהו אומר לו בוקר טוב. ביום הראשון הוא מתעלף, ביום השני הוא שמח וגם כן כמעט מתעלף. אחרי 10 ימים הוא אומר, שני יש לי טלפון.
אז זה בדיוק העניין, עד שתכלה רגל ימשוך, שאין כוח הרגל, אין כוח הטבע יותר. וזה בעצם מרמז לנו מהו הקרב האמיתי, לא רק בשדה הקרב, אלא הקרב האמיתי של עם ישראל מול יוון. היא בעצם הפילוסופיה היוונית כל כולה מנסה בעצם לתאר את העולם בדרכי טבע, שיש רק טבע בעולם. ולכן הפילוסופים של יוון, אריסטו, אפלטון, גם אם הם נאמינו בכוח עליון, הם טענו, עזב אלוקים את הארץ. הוא מנותק. הבורא מנותק מהבריאה, ואין שום קשר בין בורא לנברא, ובעצם הכל מתנהל בדרכי טבע. עזב הקדוש ברוך הוא את המציאות, אלוקים את המציאות, גם הוא ברא אותה יש שם בציר הזמן, בתחילת ציר הזמן, והוא נתן את זה להנהגת הכוכבים והמזלות, ובעצם המערכת היא, כמו שאמרתי, דיטרמיניסטית, היא סגורה, ומי ששולט את עני הטבע וכוחות הטבע בלבד, וזהו. לכן בעצם גם כן אנחנו רואים שכל העניין של ספרטה, כל העניין של שרירים ועניין של יופי של הגוף, עניין של לא לעשות ברית מילה כי זה פגם, זה פגם בשלמות הטבע, כן? וכל העניין של עם ישראל זה בעצם הנהגה שהיא אל-טבעית. רק אחד הדברים האחרונים שהסתברו לי אחרי שלמדתי טיפה יותר על אפריקה, שבאפריקה יש כזה מושג של הקרבת קורבנות אדם. יש כזה דבר. והם לא מקריבים אנשים שהם נימולים, מכיוון שכשאדם נימול אז הוא פגום מבחינתם, לכן הם לא מקריבים תינוקות מהולים, קורבן אדם, לבעל או לא יודע למי שזה לא יהיה. לכל העבודות זרות שם. אבל הנקודה היא שהגויים רואים בזה פגם. ואנחנו רואים בזה לפעמים גם הגויים משתמשים בזה או נימולים כדי כי מפחדים שלא יקריבו את התינוקות שלהם, כן, קורבנות, כן? אבל הם לא רואים בזה שלמות. אנחנו רואים בזה בעצם את ההנהגה האל-טבעית, את הבריטים האל-טבעית, לכן זה ביום השמיני, כן, הבריטי ביום השמיני, מכיוון שמספר 8 הוא מספר שמסמל את האל-טבעי, את מעל הטבע. השבע זה המחזוריות. שבעים בשבוע זה 8 הוא אל-טבעי. אנחנו יודעים מה כן, המהר"ל מפראג מדבר על זה שכהן בגימטריה זה 75. מאיזו סיבה? מהסיבה האחת, כיוון שזה בין 70-80. אם ה-80 זה מעל הטבע, 8 זה מעל הטבע, 70 זה טבע. אבל הכהן הוא 75, כי הוא מקרב את עם ישראל על ידי הקורבן לאביהם שבשמיים, ולכן הוא מחבר את כביכול הטבע לעל טבע. לכן אנחנו כעם ישראל, אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, אנחנו בעצם מחברים את כל האנושות כולה, אנחנו הקשר בין אלוקים ואדם, אנחנו עדיין עם השם ואני כאלו. לכן עם ישראל ככלל עמדו במעמד הר סיני, אתם עדיין, אתם העדים לקשר בין אלוקים ואדם, ולכן אנחנו כולת ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז יקריא בנייך על אבונייך, אנחנו בונה המקדש, אנחנו בעצם שכנתי בתוכם, זה בעצם העניין של שעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אני רוצה לגוע שאני אכנס ככה לעניין, אבל דווקא לגוע בסימבוליות של הדברים הקטנים של חג חנוכה, שאנחנו באמת לא מבינים אותם תמיד. למשל, הנקודה של הסביבון, אנחנו מסובבים ואנחנו משחקים סביבונים, אז באמת כתוב שם, הנס גדול היה פה, וזה נחמד, אבל מה זה בעצם, איפה חוכמה הגדולה, חוכמת היהודים הגדולה, שמתגלמת בסביבון הפלסטיק הזה שאנחנו משחקים איתו, ולמה הוא מסמל, מה הוא בעצם מסמל? אבל לפני הסביבון יש לי רק שאלה אחת, האם הדברים קשורים? לנושא של ההתייבנות שיש היום חס ושלום בתוך העולם החרדי מבחינת סרטים למיניהם, כל מיני עבודות זרות שנכנסו פנימה של הקאוצ'ין, למוח אחד, שקור. רגע, רק אל תרוץ. בוא נתחיל ככה בעדינות. בסדר, אנחנו נדבר על זה אחר כך.
כן. אני רוצה להתחיל לדבר דווקא בקטנה, כמו שנקרא. כן. אני אדבר על הסימבוליות של חג החנוכה, ו... דבר ראשון, אנחנו כל הזמן זוכרים את הסיפורים שבעצם היוונים גזרו גזרות על עם ישראל. מה שהפריע להם זה דווקא כן, השבת והמילה, האותות, כן? קידוש החודש. הם ידעו שאם הם, עם ישראל לא יקדש את החודש, אז ממילא חגים כבר השתבשו, או ברית מילה, כן? אז בזמן, בנפש, כן? שבת. אז לכן הם רצו בעצם לנתק את הבריאה מהבורא. ראיתו שבעצם החיים היהודיים, האל-טבעיים האלה, צריכים להיפסק. ובכך לבלוע, תרבות יוון רצה לבלוע לתוכה, לכבוש, אבל כיבוש תרבותי, לבלוע לתוכה ולעכל את עם ישראל ולמחוק אותו מלבימת ההיסטוריה. כי כל העמים באמת חיו חיים טבעיים, ואם פתאום יש ליהודים האלה מקדש וחיים על-טבעיים, ו... טענה שיש קשר בין אלוקים לאדם, וזה סותר את הפילוסופיה היוונית שבאה ומנתקת את הבורא מהנברא. לכן הם גזרו גזרות על היהודים, שכתבו לכם על קרן השור, קרן השור שזה בעצם מהתינוק של ה... פעם היו משתמשים בזה כבקבוק לתינוק, כן? אז הם רוצים שמאגיר את הדיינקותה של התינוקות, כבר... זה היה גיר את הדיינקותה, שאין לנו חלק באלוקי ישראל. כן? אז, אותו דבר גם כן על הדלתות, לכתוב על הדלתות של הבית, אין לנו חלק באלוקי ישראל. וככה היהודים בעצם נלחמו בזה, והם עקרו את הדלתות, ואחר כך עקרו את החלונות, ואחר כך עברו לגור ביערות, וברחו למערות כדי ללמוד תורה, וכדי לנתח את הגזרה היוונית. שיהודים היו יושבים ללמוד תורה, את הגזרה שלא ללמוד תורה, ולא ללמד תורה. והנה פתאום המלמד היה מלמד איזושהי נערה, והיו שומעים את המגפיים של הנאצים, סליחה, של היוונים, לא משנה, נאצים ויוונים, כל פעם זה משתנה, זה בסך הכל אותה גזרת בשינוי הדרך. שרוצים את ישראל על האל-טבעיות שלו, על האמונה האל-טבעית שלו באלוקים, אלוקי ישראל. ואז כשהם יודעים, אז פשוט היהודים, הרבי היה מחביא, או התלמידים היו מחביאים את הספרים שלהם מאחורי סלעים, מאחורי, והיו מוצאים את הסביבנים המסובבים. מה זה בעצם מסמל? המלחמה נגד הכפירה, היא בעצם, הסביבון בא לרמז שכשהם. אז אין כזה דבר, אין סיבה, אין מסובב בלי מסובב. והיקום עצמו, אין כזה דבר שהוא מסתובב לבד או שהוא נוסר במקרה, חלק מהפילוסופיה היוונית זה שהעולם הוא קדמון. חלק מהפילוסופים קראנו שהעולם הוא קדמון. בכלל לא נברא, לא היה בריאה, גם בריאה לא הייתה. כאילו לא בציר הזמן, בשעציר הזמן. נכון שאחר כך אריסטו הגיע להכרה שיש אלוקים, אבל הוא הגיע גם להכרה שהיהדות אמת. זה גם כן חשוב לציין בסוף ימיו. אבל בשלבים הראשונים, בעצם היוונים האמינו בעולם קדמון, ושבעצם העולם לא נברא, אין בריאה, אין חידוש העולם. יש חוק בסיסי של אין תנועה בלי מניע. חוק הבסיסי הזה של, תראו, אנחנו מסובבים, הסביבון הזה ייפסק, הוא יעצר, הוא יעמוד עוד מעט. ובעצם באים ומראים ליוונים, תראו, אתם רואים, לא ייתכן שהיקום כולו, היוניברס כולו, שמסתובב ומסתובב עם כל הספירלה הזאת של היוניברס, של היקום, נע סתם. חייב להיות תנועה ראשונית, לפחות התנועה הראשונית חייבת להיות פה. גם אם אין פריקשן, אם אין חיכוך בחלל, הכל פנים, אין תנועה בלי מניע. מי הניע את התנועה הראשונית? איך אתם מאמינים בקדמות העולם? מעבר לזה, איך אתם מאמינים שאין השגחה פרטית? הרי כבר כאן, בתוך ההיסטוריה, יש חיכוך, יש פריקשן, יש התנגדות. ההיסטוריה היא כבר לא משהו בחלל. כשמסובבים את הצביבון, יש חיכוך, בסופו של דבר הצביבון יעמד.
הוא יעצר. סובב הסיבות, מעורף פה בהיסטוריה, מגלגל את הגלגל. והוא זה שממשיך לגלגל את הגלגל ההיסטוריה. הוא מסובב הסיבות. הנקודה היא שבעצם המלחמה, מה מסתתר פה? מסתתר פה ש... איך אנחנו אומרים? אם יש דבר, אם אתה רוני לא בראת את עצמך, כן? במילים פשוטות, ואם כן, אז אולי תשנה את עצמך לבריאה אחרת, או תשתנה, או תבטל את, אתה יכול לבטל את בריאתך, או להחליט כאילו להשתנות לדבר אחר, או... אז עד שאנחנו לא בראנו את עצמנו, יש בורא שקדם לנו. הבורא שקדם לנו הוא ברא אותנו. וכמובן שכל דבר מגיע עד לבורא הראשון, שהוא חייב להיות מופקע מכל טבע, ואין לו בורא, כי אחרת בעצם גם כנברא. אז אנחנו בעצם, הם באים להילחם בכפירה. כל הסיפור של סיבון זה לבוא ולרמז, שכאן נעשה, נס גדול היה פה, משהו אל-טבעי, כל הקיום וכל היקום הוא כולו נס אחד גדול, אין טבע, וכל מה ש... ולהפקיע בעצם את הכפירה. הכפירה של הפילוסופיה היוונית. אריסטו בסוף ימיו היה מורה של אלכסנדר מוקדון. הוא כתב מכתב לאלכסנדר מוקדון, אלכסנדר מוקדון בעצם הגיע לשערי ירושלים, אז הוא ירד מהסוס שלו, שמעון הצדיק יצא עם חכמי ישראל כדי לברך ברכה מיוחדת, כשרואים מלך, הוא מלך ששלט בכיפה, כבר בצעירותו. אז כשהוא הלך לקדם אותו, בכלל לא היה אפשר להילחם על אלכסנדר מוקדון, הוא בא עם הסוסים שלו רק כדי לעבור מצד אחד של העיר לצד השני ולכבוש אותה במעבר בלבד. אבל כשחכמי ישראל הלכו לראות את אלכסנדר מוקדון, הוא ירד מסוסו, וקרא לפני שמעון הצדיק. וכל הגנרלים שם צעקו, כאילו, תמרו מה הוא עושה, אמרו לו, מה אתה עושה, מה אתה עושה? אתה מלך העולם, ומי זה האיש הזקן הזה שאתה קורא לפניו? תסביר להם שאותו שמעון הצדיק, אותו כהן גדול, זה אותו אדם שאני רואה בחלומי, והוא היה נותן את ההוראות, לך נתן השם את העיר הזאת בידך, נתן השם את העיר הזאת בידך. וכולנו מכירים את הסיפור הזה, אני חוזר עליו כדי לעורר מודעות. מה המודעות שאני רוצה לעורר? יוון, תחילת האימפריה היוונית, שהיא כבשה את פרס, בעצם היה על ידי אלכסנדר מוקדון. וכבר מראשיתה, כבר אז, המצביע הגדול ביותר של היוונים, כן, תמיד, גם השליטה שלו היא יונקת מהקדושה. אנחנו רואים ששמעון הצדיק הוא זה שנותן לו את ההוראות, תלך לכאן ולך, ומי זה? הוא הכהן הגדול. ובסופו של דבר תראה לאן מגיעה יוון. היא מגיעה למצב שבו, כן, היא הולכת ושולטת, ואז היא שוכחת את הקדוש ברוך הוא לגמרי, ובאה להחריב את בית מקדשו. היא באה לטמא את השמנים. באה לחלל את הקודש, אחרי שהמצביע הגדול ביותר שלהם יודע שהוא קיבל מאותה האלוקות של אותו שמעון הצדיק את, ה, את, את, את המלוכה שלו. אבל בסופו של דבר, הגויים לא זוכרים את זה, והם באים ולוקחים את אותו כוח שניתן להם את השם, כדי להילחם בקדוש ברוך הוא ולבוא לטמא, ולומר לא, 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 אין קשר באלוקים באדם, אין קדושה, אין טהרה, צריך לטמא. הכל חול, הכל עולם הזה, הכל טבע, אין אלוקות. מאיפה הככה שזה, מאיפה הכפירה הזו של מלכות יוון? הגויים, למרות שמקבלים מקום מאיתו יתברך, בעצם כפייה טובה, הם יונקים מהקדושה, מקבלים את הטובה, ובסופו של דבר כופרים בטובתו של מקום. וגם עד לפני שהם מסוגלים לקום ולהילחם בעמו של הקדוש ברוך הוא, שהם מושכים את השטיח מתחת לרגלם, כי בעצם ממי הם יונקים את השפע? מעם ישראל בעצמו, שהוא זה שמקיים את זה, לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי.
נקודה היא שאלכסנדר מוקדון ממשיך אחר כך, הוא מגיע לבבל, ובבל התקללה, בבל שימות עולם תשב, אבל ירמיה מקרא אותה, ולא יהל שם ערבי, כמהפכת אלוקים את סדום ואת המורה, משם יצא נבוכדנצר להחריב את בית המקדש, והנביא ירמיה מקלל אותה קללה נמרצת, את העיר הזאת, שהיא תהיה, אבל היא תהיה, המבנים יישארו, אבל הפלא הגדול הוא למרות שעוברת שם מעמת מים, ולמרות שיש שם עצים, ולמרות שיש שם מבנים ומפוארים עם, עם, עם אבני פסיפס יפים, ושער מדהים, והעריות בכניסה, ובני אדם בדרך כלל נוטים לחזור למקום כזה, אבל לא היא תשב, שימות עולם. ולא יהל שם ערבים. לכן באמת אנחנו יודעים שערבים שולחים, גם עד היום שולחים לאזור הזה של בבל הקדומה, הם הולכים לאירועים, שותים מים שם, מעמת המים, אבל הם לא נשארים בלילה לישון במקום, כי הם מפחדים משדים ורוחות כך לטענתם, והם בורחים מהמקום לפני השקיעה. ולא יהל שם ערבים. התקיימה הכללה של הנביא ירמיה, אבל אלכסנדר המוקדון, המצביע הראשון, מגיע לשם והוא רוצה לבנות את העיר הזאת ולהפוך אותה, היא שלטה בכיתה, נבוכדנצר שלט בעולם, הוא רוצה להפוך אותה עכשיו כרגע לעיר שלו כדי לשלוט בכיתה מבבל הקדומה על כל העולם כולו. והוא מתעלם מהכללה של הנביא ירמיה, הוא מתעלם מקהילתו של הקדוש ברוך הוא, אלוקי התנ"ך, אלוקי המקדש שנתן לו את הכוח. ואז, כמובן, אחד מהחיילים שלו מרעיל אותו, והוא מת, והבנייה נפסקת, כי הוא בעצם מביא צי של אוניות מיוון כדי להתחיל לבנות את העיר הזאת, והבנייה נפסקת, והכללה נמשכת, ואכן בבל, שימות עולם תשב. אתם יודעים שבתקופת מלחמת המפרץ, גם סדאם חוסיין רצה לבנות את חסך הרבה כספים כדי לבנות את העיר הזאת, עיר בבל, אבל לא צלח בידו, ואז פרצה מלחמת המפרץ שלקחה כל המשאבים הכלכליים, הפנתה אותם לכיוון של סדאם חוסיין, לכיוון המלחמה שבסופו של דבר הוא, אנחנו יודעים איך הוא סיים את חייו. כל פנים, אריסטו היה מורו ורבו לפילוסופיה של אלכסנדר מוקדון. והוא כותב מכתב לאלכסנדר מוקדון כשהוא באמצע הבנייה, בניית העיר בבל. הוא כותב לו, פגשתי חכם מפחמי היהודים. אני יודע שעד שתבוא אליי, כותב ככה, שתבוא אליי לאורגני, אני כבר אראה את זה בסביבה, בארגז של עץ, לאדמה. ואני כותב לך, כדי שתדע, שחוכמת הפילוסופיה היא שעון גדול לחלות בו את הזמן, ושפגשתי חכם מחכמי היהודים שהוכיח לי באותות ומופתים שמשה אמת ותורתו אמת. אנחנו מניחים שהצדיק הזה זה היה שמעון הצדיק, שהוכיח לאריסטו שמשה אמת ותורתו אמת. כמובן שהוא לא הוכיח לו את זה בדרכי טבע, אלא הוא כנראה הרוויח לזה בדרכים על-טבעיות. אבל שוב פעם אנחנו רואים מפגש בין יוון לבין, בין הכהן הגדול של שמעון הצדיק לבין הכהן הגדול של יוון, הכהן הגדול של, של, של הפילוסופיה היוונית מול הכהן הגדול של עם ישראל, שבסופו של דבר אריסטו נכנע בסוף ימה וקיבל את אלוקי ישראל. כך מספר מובא גם בספרים, בנעם לועז שהביא את המכתב הזה, אבל הוא עוד כמה ספרים. אז גם נלמד באוניברסיטאות בחול על מכתב שהיה בין אריסטו לאיזשהו יהודי שהוא קיבל את חידוש העולם. על כל פנים, הנקודה היא שהמלחמה בין יוון לבין ישראל זה בנייני תומה, הם לא רצו להחריב את המקדש כמו שבאו הרומאים לעשות. הרומאים באו החריבו את המקדש השני, אבל היוונים באו רק לטמא. זאת אומרת, לומר, אין קשר בין אלוקים לאדם. יש מקדש שבו אין אלוקות, יש הכל טבע, רק לטמא. לכן, תיאור המקדש
זה בעצם עיקר הנס, ולכן אנחנו מסמלים את זה עם השמן, כיוון שזה הגיע לסיוע בנס הזה, שקדוש ברוך הוא חולל אותו, כדי לגלות לנו שיש קשר בין אלוקים ואדם. אם באמת באו היוונים לומר אין קשר בין אלוקים ואדם, בא הקדוש ברוך הוא לגלות לנו יש קשר בין אלוקים ואדם. איך הוא עושה את זה? המנורה במקדש, כל עניינה זה חיבור של כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא. כשהנרות דולקים, הרבה את הנרות, מה יש שם? שבעה קטנים כנגד שבעה רואים, אנחנו יודעים שהנר המערבי כנגד דוד המלך שהוא תמיד דולק, כן? ולמעשה שבעת הרועים מחברים את כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, קודש בריך ושכינתה, ובאים היוונים אומרים לא, בוא נעשה כף, בוא נתנה את השמנים שאין קשר בין אלוקים לאדם, שאין בעצם, המנורה לא דולקת בבית המקדש, היא לא תדלק, אלא אם היא תדלק היא תדלק בטומאה ולא בטהרה, כי החיבור, אין חיבור אלוקי, יש אולי חיבור עם כוחות עליונים של הטבע, ולא עם עם האל-טבעי, אין כזה דבר. אז לכן כל העניין הדובדבן של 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 העוגה, הייתי אומר ככה, או היעלום שבכתר, זה דווקא ההדלקה בטהרה. ואגב, טומאה הותרה בציבור, הם יכלו בהחלט להדליק את המנורה בטומאה, אבל זה כל עניינם היה הניצחון על היוונים, לא במובן ששדה הקרב, אלא במובן הרוחני, שיש טהרה ויש קשר טהור על טבעי בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, וזה לא תיקחו מאיתנו. מבחינה תיאולוגית, מבחינה השקפתית, זה היה הקרב. זה היה עיקר הקרב, ולכן החשמונאים שהבינו את המלחמה הזו מאוד מאוד התעקשו דווקא, למרות שטומאה הותרה בציבור, ולמרות שבאמת היה אפשר לעשות את זה אחרת. אבל כל פנים, לא, הם רצו להדליק בטהרה, הם התעקשו על זה, ולכן הקדוש ברוך הוא שראה שבאמת העם ישראל מוסר נפשו, והחשמונאים מוסרים נפשם, על לגלות את העניין, או להיאבק, כדי להוכיח שהקשר בין קודש הבריך ושכינתה, כנסת ישראל, מחוברת לקדוש ברוך הוא בדרך אל-טבעית, ובדרך של טהרה, ויש טהרה, ויש קדושה, אז הקדוש ברוך הוא חולל את הנס הזה של, של, של נס פך השמן. כמובן שלכאורה הייתי אומר, אז זה צריך להספיק לשבעה ימים. למה שמונה ימים? כי המספר שמונה, מספר שמסמל את הברית מעל הטבע, ולכן הקדוש ברוך הוא חולל את הנס הזה לשמונה ימים, כדי לרמז שהחיבור בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא בעצם נס, הוא בעצם בגדר נס, בגדר אות, בגדר האל-טבעי. למה? רציתי להקדים את זה לפני שאני בכלל מדבר על משהו, על דברים יותר רלוונטיים. סיבה אחת, כיוון שאנחנו רואים היום הרבה חוכמות באוילם. ואנחנו רואים שבאמת הרבה דברים נכנסים פנימה לתוך החברה החרדית. אם זה סרטים, אם זה דעות, אם זה אפילו שקפות עולם לצערי, אפילו הרבה מסווה, לא ממש מרגישים אותם. אבל אם זה נראה לכאורה אותו דבר, זה נראה רק כמו להדליק את המנורה. תדליק, אז אתה יכול להדליק בטומאה, מה זה משנה, מדליק בטהרה, מדליק בטומאה. המנורה דולקת, רואים בעיניים את אותו דבר, האפקט הוא אפקט דומה, אבל הפער הוא שמיים בארץ. אם הדלקנו בקדושה, בטהרה, בקדושה, או הדלקנו בלי קדושה ובלי טהרה, למרות שהמנורה דולקת, זה עדיין לא אותו דבר. כי עיקר הנס בחנוכה, ולכן יש פה איזה הידור מיוחד דווקא בחנוכה, ההידור המיוחד הזה, זה שלהדליק את זה דווקא בצורה כזו, שאנחנו מרמזים על קדושה וטהרה בקשר בכנסת ישראל לקודש הבריחו, ועל הקשר האל-טבעי שיש בכנסת ישראל לקודש הבריחו. רוני, אתה איתי? בוודאי הרב, דברים כאלה מעניינים. אני, מה שאני רוצה לומר, זה דבר אחד פשוט, זה שבדור שלנו, כל השקפת העולם שנכנסת פנימה, והיא נראית אולי דומה, קצת דומה, למשל, אני אתן לך דוגמה קטנה.
אנחנו יודעים על, כולנו שמענו על לייטמן, כן. שמענו על, על קבלה לעם, כן. יודעים, גם הם לומדים קבלה. אבל יש הרצאה שהיא אפילו פרסמה של לייטמן, שאומר, שואלים אותו, תגיד לי, מה העניין של תורה, של, של מצוות, של... של המצוות, למה לא... צריך לקיים מצוות, לא צריך לקיים מצוות. הוא אומר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני יודע שהדעה שלי היא לא פופוליסטית, היא לא פופולרית. רוב האנשים בישראל גם לא חושבים כמוני, ואני אמר לך את האמת, כפי שהיא. הנחת תפילין לא מעלה ולא מורידה, אתה יכול להיות ספירטואל, אתה יכול להיות רוחני, אין איזה שום קשר לקיום מצוות. כך טוען לייטמן. הוא אומר את זה בפה מלא. ולצערי, אני מסתכל, ואני רואה הרבה אנשים בתל אביב, באזור המרכז, הולכים לשמוע את השיעורים שלו, ללמוד קבלה, לומדים קבלה, קבלה לעם. הרב, אבל... הרב, גם קאוצ'ין אותו דבר שלא קשור לבורא. רגע, חכה, קצת לאט. אני מכוון את זה, אבל מכוון את הדברים איך שצריך לכוון אותם, אבל אני חושב ש... דברים ברורים צריכים לאמר ראשונים, ואחר כך הדברים יותר עדינים. כן. אתה יודע, אתה רוצה, כמו, אתה יודע, צריך הרבה פעמים לפעמים לדבר בסיבובים. בסדר? ואת הסיבוב צריך להקטין אותו לנקודת המרכז. ואז אפשר יהיה באמת לדבר על הנקודה המרכזית שאני רוצה לדבר עליה, אבל באמת, יש דברים יותר ברורים. מה אתה אומר על לייטמן? שמדבר על זה בפה מלא, שבכלל לא צריך לשמור תורה מצוות, אין איזה שום קשר לספירטואליזם, תניח תפילין, לא תניח תפילין, אין איזה שום, זה לא יעלה ולא יוריד, אם אתה, יש אנשים ספירטואליסטים, אנשים רוחניים, שמקים להשגות רוחניות, בלי תניח תפילין, אין איזה שום קשר, גם בלי ברית מילה, גם בלי לשמור שבת, גם בלי כלום. אני אומר את זה מסיבה אחת, כי יש פה, עם ישראל, זה לא שקדושה, טהרה, זה לא רק, רק במחשבה, זה לא רק במה אתה חושב או מה אתה אומר, לא. זה כל החיים שלך, כל המכלול של החיים שלך, מאלף עד תף, בעולם העשייה, בעולם העשייה בעשייה. והאמונה האל-טבעית צריכה לרדת ולהיות נוקבת עד תהום. זה לא מספיק שהיא נמצאת במחשבה. היא צריכה לרדת עד עולם העשייה של עולם העשייה. כדי שיכלול את כל המציאות החיים שלך כמציאות מופקעת מטבע ומציאות אל-טבעית. כי אם אתה לא עושה כן, אז אתה לא באמת עבד השם בכל מכלול האישיות שלך. אתה אולי קושר את התבונה שלך. במידת מה, אבל יותר מזה, ואם אתה חושב שרק אתה יכול, שאתה יכול לקשור את התבונה, אפילו את התבונה אתה לא יכול לקשור, כי בעצם מה שעשית זה הקדמת את חטא עץ הדעת, כי אתה הקדמת את התבונה שלך, כי נראה לך ואתה עובד את דעתך ולא את דעת קונך, שכתב אחרת, ואמר מפורשות, דברים אחרות. הרב, אין עניין שהשם של האדם אומר על מהותו, כמו שלמדנו מהגמרא, פה אנחנו שומעים את השם לייטמן, איש קליל, איש קל, איש לא אמת. אתה יודע, אבל בארמית איך זה נשמע? לייט? נו? כללה. לייטמן, יש מקולל. כמו שאמרנו, השם של האדם היא דוד על מהותו. בוא. אני צריך להגיע לנקודה, אני רוצה לומר כך. יש היום בדורנו אנשים שסבורים שאם, ולו רק במחשבה, אני יבין את אמונת חידוש העולם, ואני אתייחס לזה שבאמת האלקטרונים נעים סביב האטומים, ואין תנועה בלי מניע, ובכל רגע הקדוש ברוך הוא מניע את התנועה, והמחדש בתורה יכולים להתמסד בראשית, ואני באמת... יחיה את זה שבאמת יש תלות אבסולוטית בכל רגע ורגע, אבל אז מילה כבר אני ממשיך על עצמי הנהגה אל-טבעית. כי הכל תלוי במחשבה. וזה לא נכון. כי זה לא הכל תלוי במחשבה.
זה נכון, זה טוב, זה נכון שצריך לחשוב שבאמת יש שטות אבסולוטית, ובאמת אם רגע הקדוש תרדה לתנועה, או הקדוש ברוך הוא יפסיק כרגע לפה חיים ברצונו, אם לרגע, אבל בכל פנים, זה לא מספיק רק במחשבה. לא ייתכן שאנחנו רק נחשוב כך, ואם מילה הנהגה כלפינו תהיה עם, כמי שאמר לחומץ ולשמן וידלוק, אמר לחומץ וידלוק. לא, לא, רבי חנינה בן דוסה, לא, לא כך הייתה הנהגתו. רבי חנינה בן דוסה, מכף רגל ועד ראש, מהציפורן של הרגל עד קצה האחרון של שערת ראשו, כולו מופקע מאמונה טבעית. הוא כל כולו, זבוע היה המדרגה שלו. זאת המדרגה שלו. ובשבילו זה אפילו לא קפיצת מדרגו. הוא כל כולו חי את זה על טבעי, ומידותיו של קדוש ברוך הוא כנגד מידה, וקדוש ברוך הוא נותן לו את המידה שלו, ובאמת מודד לו באותה המידה שהוא מודד, ולכן, כפי שאמר לה, שמן וידלוק, אמר לו חמץ וידלוק, וזאת המדרגה של רבי חנינא בן דוסה. אבל, כשבאים אנשים, הדור שלנו, ומנסים רק בתובנה שלהם, לאמץ את ההשקפה האל-טבעית הזאת, אבל הם לא חיים ככה, עם מידות לא טובות, עם חוסר שמירת המצוות כדי קבאי וכדי קייאות, אפילו גם זה ואפילו לא על פי טבע, אפילו לא בדרכי טבע, הם יכולים אפילו טיפה לזה, ובוודאי לא בצורה אל-טבעית, ובוודאי לא במסירות נפש. אז בוודאי אי אפשר לומר שאנשים כאלה, הנהגה כלפי תהיה מופקעת מכל טבע. אתה מבין מה שאני אומר? בוודאי שמובילים אליו. לכן, אני אומר, יש היום הרבה תפיסות עולם שנכנסות, דרך כלל כל מיני תנועות מודרניות שנכנסות, כאילו, רוחות מודרניות שנושבות, שמנסות איפשהו למצוא, הייתי אומר, את הנקודה הסינגולרית, ולקחת רק את הנקודה המרכזית, או לקחת רק את, איך אומר ארכימדס, את נקודות המשען, את הנקודה החשובה, את ה-Central of Gravity, את מרכז הכבידה של ולקחת רק את העיקר, וזהו, וכל השאר, כאילו, אין כזה דבר. האדם צריך לחיות את האמונה האלוקית מכף רגל ועד ראש, אם הוא לא מוריד, מוציא מהכוח אל הפועל, את האמונה האלטיבית, ונכון, אנחנו זוכרים את האמירה של אימך שמור שם זכרו, היטלר, דוד המלך אומר, מהווה את החקמני, אז אני אומר את זה, שאומר, שהעם היהודי הוא חי חיים אלטיביים, ובעצם מבחינתו, היטלר ימין רק בטבע, זאת אומרת, הם כפויי טובה, כי הם נבראו על ידי הטבע, והם חיים חיים אלטיביים, ובעצם הם יועדים לכיליון, כי הם חיים חיים אלטיביים, ובעצם הם כפי הטובה כלפי הטבע שיצר אותם. לכן הם יודעים לכל היום. הנקודה היא שבעצם אנחנו מאמינים שיש רק על טבע, רק על טבע בעולם, שהטבע בעצמו הוא, זה נס שבכלל אנשים חושבים שהוא קיים. זה נס שאנשים חושבים שהוא קיים, זה עוד נס אחד, זה נס בתוך נס. את השליה הקיומית של כוח ההרגל, עד שתכלה רגל מן השוק, עד שאנשים יתפקחו, מהשליה הקיומית הזאת שיש הרגל, שיש רגל, שיש טבע, ושהטבע בעצמו לא צריך את חומת יוון. אין, הוא לא קיים, אבל לא רק בדרכי חשיבה. לא, אלא בפועל ממש, שאז אדם מסוגל באמת למסור נפשו למען הקדוש ברוך הוא, גם בצורה אל-טבעית. וכאשר מעמידים אותו, וזה מורשת לנו מאברהם אבינו, זה מורשת לנו מהאבות הקדושים שיש לנו, יש בנו את ה-DNA הרוחני הזה, שהיא מורשת לנו מאבות אבותינו של אמונה אל-טבעית. רק מה? אנחנו רוצים את המקוח אל הפועל, לפתח אותה, ולטפח אותה, ולהקות את השורשים, ולהגיע למטף שבו אנחנו נהיה מסוגלים בשעת פקודה, ביום מבחן, כן, למסור נפשנו, אבל הקדוש ברוך הוא גם בצורה אל-טבעית. אבל אם אנחנו באים ואומרים, לא, לא, בואו ננתק את הדברים. לא, זה לא כל ההוויה שלך וכל החיים שלך. אתה תחיה בתל אביב, כמו יפי, כמו עם הגילים, שיער, איך שאתה רוצה, עם איזה צבעים שאתה רוצה, עם הג'קטים שאתה רוצה, וגם לא חייב לשמוע הכי טובה ומצוע. אבל אם אתה מאמץ את החשיבה הלוגית, הרעיונית, של מחדש בתורה וכל מיני בראשית,
ואתה מבין שאת התלות האבסולוטית של, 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 של האלקטרונים והתנועה באינסוף, בעצמותו, אז ממילא כבר כל ההנהגה כלפיך תהיה אל-טבעית, ואתה תוכל באמת אפילו בדרכים אל-טבעיות לקבל את מה שאתה רוצה. לא ייתכן כזה דבר הזה. זה עוד נקרא עבודת השם. זה נקרא לנתק את ה... את ה... לנתק את ה... לא ייתכן שאדם יעבוד עם רק עם חלק התודעה שלו את הקדוש ברוך הוא, ולא עם הנפש הבהמית שלו את הקדוש ברוך הוא. כי אז הנפש הבהמית שלו לא קרה בתחילת המתים. טוב, אז חשיבה שלו כזאת, אז הנפש האלוקית שלו מבינה את זה, אבל, מה, אבל כל העניין שלי ירדה נשמה למטה, זה קידוש החומר. זה בסופו של דבר, כדי לקחת את אותו גוף, את אותה נפש בעמית, ולהעיד חשוך על הנאורה ומריר על המתיק, לעשות תיקון עולם, ליצור מצב שהקדוש ברוך הוא, כן, אנחנו בונים לו דירה בתחתונים. מה זאת אומרת? בעולמות התחתונים, בעולמות הגשמיים, של ושכנתי בתוכם. אם אתה לא מבצע את עבודת קידוש החומר, אתה משאיר את זה רק לתבונה בלבד, אז התקת. אז בעצם, אתה לא משיג את המטרה. זה אנחנו מוצאים אצל כל מיני השקפות עולם כאלה ואחרות בתנועות המודרניות שהן קיימות, שהן מניחות את הכל לתבונה ולרציונל ולשכל ולפח התודעה, ולא מעבר. חייבים לקשור את זה בעצם לתורה ומצוות, ושימו לב, דוד המלך כותב בתהילים קי"ט, את הפרק הכי ארוך, על כמה המצוות הן יקרות, כמה המצוות הן באוצרו של הקדוש ברוך הוא. איך אומר זה בעל התניא, אומר שכאשר אדם מקיים מצווה, אז הוא בעצם, אני אומר מצוות לימוד תורה, למשל, לצורך העניין, אז הוא בשכלו מקיף אור אינסוף, ומוקף באור אינסוף. ועל ידי הפקודה מתחבר למה, למפקד, דרך הפקודה, כן, המצווה מתחבר למצווה דרך המצווה. והחיבור הזה הוא חיבור עם האינסוף. המצוות הללו הן מצוות שבסופו של דבר הן אלה שגורמות לכל האיזונים הנכונים שאנחנו לא יכולים לעלות בדעתנו, שהם קיים איך בכלל להפוך את השליטה של הנשמה על הגוף, ואיך שהנשמה עצמה תתקן אותו ותקדש אותו, כדי להפוך את היצר הרע בעצמו, את עשיו, להפוך אותו, כן? את הנפש הבעמית, לכלי שרת בידי הנפש האלוקית, להוציא מהכוח על הפועל את כל כוחותיו. אנחנו גם רואים את הקרב הזה, מלחמת התרבות הזאת בפרשת השם, בפרשת תולדות. אנחנו רואים את הקרב בין יעקב לעשיו. אני תמיד מדגיש את זה, שזה מלחמה במיקרו ובמקרו, באדם ובעולם. והמלחמה, הקרב הזה מתחיל כבר משחר ההיסטוריה ברחמה של רבקה, בין יעקב לעשיו, וזה המשך עד עלות השחר, עד אחרית הימים, הקרב התרבותי הזאת, מלחמת התרבות הזאת. יודעים גם שעשיו נקרא חזיר, כי הוא עודיד להחזיר, כמו שאומר המערב מפרד, להחזיר את המלכות למשיח בן דוד באחרית הימים, ממנו הוא נוטל את המלכות. כן? במילים פשוטות הייתי יכול לומר ככה, בסופו של דבר, מהיצר הרע, את השליטה מהיצר הרע, ולהעיד חשוך על הנר ולהפוך אותו כדי לעבוד את השם בשתי כוחות סוז. גם אנחנו יודעים שהחזיר עתיד לחזור, ולכן יש לו איזשהו סימן טהרה, סימן חיצוני, אבל החזיר חלק ממנו לפחות עתיד לחזור, לא המלאק שבו, אבל העשיו שבו עתיד לחזור. וגם זה עולה לנו קצת על השאלה של בעצם מה ראה יצחק לנסות לברך את עשיו, מה הוא ראה בעשיו, נכון? הוא ראה שיש בו איזשהו משהו מאוד גבוה, אורות של עולם הטוב, הוא ידע שהוא ממש מושרש גבוה מאוד, אבל מכיוון שעשיו, עם כל המחשבות הגבוהות שלו, שבאמת הגבוה שלו נקבר במערת המכפלה, היה לו ממש
כוח התודעה שלו היה גדול מאוד, אבל בעצם בגוף שלו הוא לא שמר תורה ומצוות. הוא ניתק את הדברים. אז באמת הגוף שלו לא נגמר במערת המכפלה. והגוף שלו היה קרב גדול בין המלאק לבין יעקב אבינו. על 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 הגוף של עשיו. באמת הגוף שלו הוא בחינת ממש רבי חיוויה שלא ניצל, ובאמת המלאק ניצח לפחות לגבי הגוף שלו, אבל לגבי הראש שלו, הראש שלו כבר במערת את המכפלה, ואימנו עצים כל הגירים, ואנטונינוס ורבי, אנטונינוס שלומד עם רבי, כן? וכל הגירים כמו רבי עקיבא ורבי מאיר בעל, וכל מקוצות הקדושים שעצים מראשו של עשיו, אבל לכל פנים, הגוף הוא משחה בחיל, זה בחינת ארץ הנחש, כן? זו המת הנחש. הרב שמשון פינקוס אומר, זאת צדיק לברכה, שבעצם מה שהפריע ליוונים שנכנסו לנו, הרב, נעצור שנייה ברב פינקוס ונתקשר אליכם עוד פעם, בסדר? אוקיי. מיד מחזיר את הרב דניאל סור לשידור החי. שיחתכם מועברת. אנא המתינו. כן, הרב, אנחנו חזרה בשידור, הרב פינקוס. אני זוכר שרושים שם פינקוס, זה רצו לקריבה אחת, שמעתי אותו בברשה, קיוויתי בבית הכנסת הספרדי, בקהילה הקדיש האופקים. זה אומר, חג חנוכה, הוא אומר שהיוונים, מה שהפריע להם זה זה בדיוק פרשת השבוע. אפשר להם זה, אם אתם חיים חיים על טבעים, אתם היהודים פלונים לחיים על טבעים, אז שלכם רק חיים על טבעים. לא ייתכן שאתם תיקחו את ההוד, את התפארת, ואת היופי, ואת זה לנו, זה שייך לנו. איך יכול להיות שבית המקדש הכל כלי זהב, כלי, הכל פאר, הכל, את ההוד של בית המקדש הם חמדו לעצמם. הם לא הבינו איך יכול להיות שאנשים שחיים את האל-טבעי, הם מחברים את זה, החיבור, מחברים את זה עם היופי של העולם הזה, עם ההוד, עם הפאר של המקדש. זה שייך לנו, זה לא שייך לכם. בעצם כל העניין הוא שאנחנו, מה העניין? מה שמפריע ליוונים זה בעצם מעלתם של עם ישראל. מעלתו של עם ישראל זה שהוא מחבר דווקא את היופי של העולם הזה דווקא לקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו עושים עם הביקורים, אנחנו עושים את הביקורים הבכור, את הפרי המהודר, את הפרי הראשון, את ה... כל דבר טוב עכשיו לקדוש ברוך הוא, נדבה, כן, לשדת, כל הדברים החשובים שאומרים לשדת, הבגדים החשובים שאומרים לחגים, לשבתות, לעבוד את השם. מבחינתם זה הפריע להם, כי אנחנו, לנו יש את העולם הזה, אנחנו מאמינים בעולם הזה, אנחנו הטבע, אתם לא שייכים לטבע, אם אתם כופרים בטבע, אז קחו את ה-TV, ויש לכם רק את העולם הבא, ואין לכם עולם הזה. תחיו ברוני, בדוחק, ותבין. ולכן הם כל כך רצו, כן, דווקא להכניס את העבודה הזרה שלהם לבית קודשי הקודשים. ולחלל את הקודש, ולומר לא, אז אין כזה דבר, אז אין כזה דבר אלוקות. אם יש לכם את הפער הזה, אז אין כזה דבר אלוקות. יש נתק. הנקודה היא שחג חנוכה
חג חנוכה שצריך לטהר את המקדש. ושכנתי בתוכנו, כל אחד צריך לטהר לעצמו את המקדש שלו, ושכנתי בתוכנו כל... בתוך כל אחד ואחד. ממה? מעבודות גרות. מהפסל שרצו יוונים להניח בקודשי הקודשים, של כל אחד ואחד מעם ישראל. ולהיטהר מכל דעות הכפירה של הפילוסופיה היוונית, ומכל האלילויות של עבודה זרה. וזה החג. זה נקרא להאיר את ה... חושך לא מגרשים במקלות. אז איך מגרשים חושך? המלחמה בעבודות זרות, המלחמה בתורת הכפירה, היא בעצם ההערה שאנחנו מאירים, מקדשים ומתארים. כנגד הכפירה וכנגד העבודה זרה, יש קדושה ותארה. וזה המשרה צריך לשמור את עצמו, להיבדל קדושה ונבדל. מרדיל בין קודש לחול. אנחנו צריכים להיבדל מהעלילויות של עולמות העולם, ולהיטהר מכל כפירה היוונית. וכך אנחנו שומרים על עצמנו, וכך אנחנו שומרים על המחנה שלנו, וזה נכון להיום, נכון גם לנו היום, כי בעצם, תשבו לרגע לאן מובילה ספרטה, לאן מובילה אתונה, לאצטדיונים הגדולים האלה, ולספורט, ולכדורגל, ולבניית הגוף, ולבניית ה... אבל להתעלם מהנצח ולשנות את הרגע ובעצם להרגיע את הנצח ולא להנציח את הרגע. יהודי מנציח את הרגע, הוא לוקח את הרגע ועושה ממנו נצח. באים היוונים, עושים הפוך, לא בדיוק הכל בשביל ליהנות מחוויה, ואפילו האומנות וכל הפיסול, אז הכל, הרי יש נשמה באדם, יש כוחות רוחניים באדם, אז הוא רוצה ליהנות, אז מה הוא עושה? הוא משתמש בנשמה כדי ליהנות את חוויית הרגע, אבל היא נוטה לכיוון אומנויות, לכיוון, אז זה הכל פיסול ואומנות, זה סוג של, אפשר להשתמש בזה כמובן בצורה אחרת, אבל אמצעי, אבל זה בדיוק הפוך, הם עושים את זה כמטרה, כתכלית, שבעצם הם מרגיעים את הנצח, הם מבזבזים את הנשמה לטובת הרגע, והשם מתקתק להם, כן. מתקתק טיק טק טיק טק, החיים הולכים ונגמרים, אבל בעצם הם חיים את הרגע, את הנאות הרגע, על חשבון חיי הנצח. לכל ושתקים אחר מהמות. כל התרבות הזאת של תרבות היופי והרגע. עד כדי כך זה מגיע למצב שבו בספרטה, באתונה, אנשים שהיו נטל על החברה, או אנשים שהיו זקנים, או אנשים ש... אז מה היה כל העניין? העניין הם נטל על החברה. אין פה עניין של חסד, אין פה עניין של כלום. לא, פשוט לוקחים אותם, זורקים אותם מהצוק, נפטרים מהם. זה תרבות לבן. אחרי הרגע, מה? לא צריכים שמישהו לנטל עלינו. יש פה מלחמת הישרדות, ברירה טבעית, הכל טבע. אם נגלה, מישהו נטל על החברה, אז פשוט במקום לעשות איתו חסד, או כל דבר אחר, זורקים אותם מהצוק. נכים, זקנים, חלשים, הפוך ממה שאומרת התורה. התורה אומרת חסד חטפתי ולא זה, התורה אומרת חסד, כן, תורת חסד, לעשות חסד, מה לעשות חסד, אמא חלש, כן, להביא יתום הביתה ולתמוך באלמנה ולעזור לנו, מכיוון ש... כן, לתת לה פרוס לרעב רחמך. כי התורה מדברת כי החסד עצמו מסמל, שכשאדם בא ועושה חסד, הוא אומר לעצמו, לא, אין פה מלחמת הישרדות. הקדוש ברוך הוא מאיתו הכל יתברך. הוא נותן הכל. יש לי כסף. זה לא שיש לי כסף, זה מופקד, זה לא שלי, זה מופקד אצלי. זה הכל של הקדוש ברוך הוא. אז אני נותן למישהו אחר חיים, הקדוש ברוך הוא נותן חיים לכולם, הוא זה מפורט לכל, הוא בעצם יצר אני כדי שאנחנו נוכל לתת. אבל הכל שלו, הכל מאיתו הדבר. כשאדם באמת מאמין בעל טבעי, הוא באמת חי חיים על טבעי, אז הוא עושה חסד, כי הוא בעצם מביע את האמונה שלו בעל טבעי על ידי מעשה הצדקה. מעשה הצדקה כשלעצמו הוא הוכחה שאתה באמת מאמין בפועל ממש, בשטח, לא בפילוסופיה, לא במחשבה בלבד, אלא ממש בפועל
שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בצורה אנטיבית. וכאשר אדם חי רק חי את החיים הטבעיים, מלחמת ההישרדות, ברירה טבעית, מלחמת מינים בטבע, אז תשמע, הוא חי על חשבוני, הוא נושם מפריע לי. מה זאת אומרת? כמו שאמרנו, הוא מחלה את האוצרות הטבע, הוא מזהם את הסביבה, זה על חשבוני כי הוא לוקח לי, ואנחנו עובדים אין מלאכות נוגע במקום חברתה. כל הפילוסופיה של יוון, פילוסופיה אגואיסטית בסופו של דבר שמובילה לאן? להשמדת האנושות. את עצמה. כי היא בעצם הופכת להיות עם תרבות אגואיסטית כזאת שדואגת לעצמה, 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 ובסופו של דבר מדכא את החלש, ואז יש פה מלחמה מי יותר חזק, ואנחנו יודעים לאן זה מוביל, כל הפילוסופיה הזאת יובילה עד לשואת אירופה. עד לדרווין ועד לאן. אבל הפילוסופיה היהודית, הפילוסופיה היהודית, אני אי אפשר לקרוא לזה פילוסופיה יהודית, זה לא, המחשבת, האמונה היהודית, היא בעצם בנויה על האל-טבעי. היא לוקחת אותנו למקום אחר לגמרי. לא מירושלים לניו יורק, ההפך, מניו יורק לירושלים. והיא אומרת לנו, לא, הכל אל-טבעי, ולכן אדם צריך לעשות חסד, צריך צדקה, צריך לרחם על החלש, צריך לתת, וכוח הנתינה. וכך בעצם אנחנו מתחברים, מורידים מהכוח אל הפועל, אבל מה קורה לאותם אנשים, בוא נחשוב לרגע, רוני, שמחשבה בלבד, הסכימו באמת, יש חידוש העולם, יש קדוש ברוך הוא בסוף את האלקטרונים, מניע את האתר, אבל בעצם בחיי היומיום שלהם, הם לא יחיו על פי אותו חוק אלוקי, עם תורה ומצוות. הכל בתובנה, כי בעצם כוח המחשבה הוא הכוח היחידי. יש פה תלישות, שבסופו של דבר, החיים שלהם, הם יוכלו לחיות אותם, ולחיות אותם כמו כל אדם אחר, אגואיסט, שחי על פני כדור הארץ, ובאמת עם אותה מנטליות אגואיסטית, רק מה? במחשבה בלבד, הם מדברים על חידוש העולם, ועל זה שבאמת שתלות אבסולוטית באלוקות, אבל מבחינת חיי היומיום שלהם, הם פגומים. הם עדיין חיים כאילו איפה מלחמת הישרדות, כאילו דרווין צודק, כאילו... אתה מבין מה שאני אומר? רוני, ראיתי? כן, בוודאי שאני מבין. הרי דרווין התורה שלה הייתה הדרך של הכוח החזק שורד. נכון, אז אני אומר, תראה לאן זה יכול להגיע. פשוט מאוד, זה מגיע למצב שבו חושים בן דן בא ועורף את הראש של עשיו, והראש מתגלגל למערת המכפלה, אבל לא הגוף. כי בעצם הגוף הוא חי כ... כן, עובד חמש עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה ועוד כמה עבירות אחרות. כן, ומלא מלא מלא עבירות. רק מה, הראש, התודעה, המחשבה, כן, הוא באמת רוצה, שרו של עשיו נאבק הרי עם יעקב אבינו על מה? הוא רוצה לקבוע את מקומו אברהם, יצחק, עשיו, ישו, הבנת? זה מה שהוא רוצה לקבוע את מקומו. אבל... מה עם הפרט השם מלך קטן הרב שאומרים שאיתו בעצם נמשכו כל המלכים של עם ישראל ויעקב אבינו ידע את העניין הזה? שוב פעם, לא שמעתי אותך ברור. מה עם פח השמן הקטן שיעקב חזר לקחת אותו, שאומרים עליו שאיתו נמשכו כל המלכים של עם ישראל, ויעקב אבינו חזר בשבילו? כן, יעקב אבינו חזר על פחים קטנים, ואנחנו יודעים שאין החינם, זה בדיוק שרו של עשיו נכנס פה לתמונה, למה? על מה הוא נאבק? על זה אם ימליך מלאכים זה יהיה עשיו, ולא יעקב אבינו ימליך מלאכים. אבל אנחנו יודעים דבר אחד, שבאמת, הייתי אומר ככה, בוא נחזור לרגע לנקודה שלנו. דוד המלך היה ג'ינג'י, הוא היה יפה עיניים, הוא היה דמונים יפה עיניים. ובעצם הוא היה בחינה של מידת הדין. הוא עושה דין עם עוברי רצונו של הקדוש ברוך הוא.
וגם אסף, הוא היה ג'ינג'י, וגם הוא היה, גם הוא עושה דין, אבל הדין שהוא עושה זה דין של חורבן, כן? של הרס החברה, של עבירות, של חטאים. יצחק, אבינו, הוא, כשהוא רצה, הוא שמע את עשיו, הוא ידע, לא אפשר לעבוד עליו, זה, לא ש, זה נכון שעשיו רצה לעבוד עליו, הוא לא רצה, אבל זה לא שהוא לא ידע שהוא עובד עליו. הוא רצה לקרב אותו. אז הוא ראה שהוא מנסה ליצור דימוי חיובי בני אבא שלו, אז הוא זרם איתו. כן, בסדר, שיאמין בדימוי החיובי, אולי מתוך שלא לשמוע יבוא לשמוע, הרי אם אדם עושה, אני אחרי כלום משחק אותה, כן, שמר תורה ומצוות, בסופו של דבר, המאור שבה מביאו למותה, בסופו של דבר, כן. אז, ואני מוכוון שלפחות הוא יוכל להגיע לזה, וטל כן רצה להגיע לזה. אז יעקב אבינו רצה, יצחק אבינו רצה להציל אותו. הוא ידע שהוא מאוד גבוה. סבא, עולם התור, האורות שלו היו אורות מאוד מאוד גבוהים, כך אומר האדמור הזקן, הוא אומר את זה בתורה האור. שהוא מאוד מאוד גבוה, אפילו גבוה יותר מיעקב אבינו, בשורשו, כן. אבל בעיקרון מה שקרה זה שהוא ראה, יצחק אבינו ראה את דוד המלך. והוא היה סבור שהוא כנראה יצא מעשיו. למה? כי הוא דומה לו. זה מידת הדין וזה מידת הדין. יצחק כל עבודתו הייתה מידת הדין. גבורה. ולכן הוא ראה שהוא כאילו מצד העבודה שלו. הוא רצה להציל את עשיו ולקרב אותו ולתקן אותו שיהפוך להיות מדוקן. ובעצם בא הקדוש ברוך הוא ומגלה לו, לא. דוד המלך לא יצא מעשיו, דוד המלך יצא מ... הרי הוא אמור לצאת מלאה. דוד המלך אמור לצאת מלאה. אז ומי, בעולם היו מרננים, גדולה לגדול, קטנה לקטן. זאת אומרת שבאמת לאה הייתה אמורה להיות אשתו של עשיו. ומלאה יוצא דוד המלך. אז יש פה בעיקרון מה שהיה צריך להיות זה שגדולה לגדול, קטנה לקטן. אם באמת עשיו היה מצד הקדושה, ולא היה פונה לחיצונים, אז באמת הוא היה נכלל בקדושה. ואז מלאה היה את דוד המלך. אבל באמת הוא לא היה מצד הקדושה. ויעקב הוא לקח את שני אנשים, גם את החיצוניות של הקדושה וגם את הפנימים של הקדושה, ועשה את זה לחיצונים. הנקודה היא אבל שבאמת שרו של עשיו, נאבק על, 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 על המלוכה, כן? מי אם לא, וכשהוא בא לקחת את הפח שמן של... הפח השמן, את הפחים קטנים, הוא לא בא לקחת אותם פחים קטנים, זה פחים, נכון, אין הכינרי, זה קשור לאותם, להמלכת מלכים, אבל זה גם קשור לבית המקדש, לטהרה, והבכורים, הוא היה בכור, הוא קנה את הבכורה, זה עבודת המקדש, זה כל העניין של טהרה, כן? אז אותם פחים קטנים הם קשורים גם כן לטהרה של המקדש. באופן, הנקודה שאני רוצה לומר זה דבר אחד, חג חנוכה מדבר על סיור המקדש, על חנוכת המקדש. אנחנו רואים שאהרון הכהן כל כך הצטער שהוא לא זכה להיכלל בחנוכת המשכן, שהקדוש ברוך הוא נתן לו את חנוכת בית המקדש השני. אגב, תדע שחנוכת בית המקדש השני בתחילתו, כן? הרי חנוכת המקדש עם החשמונאים זה לא היה, זה היה בערך כ-200 שנה אחרי חנוכת בית המקדש. חנוכת בית המקדש השני היה גם כן בקפה בכסלב. בכלל, ברגע שבנו את המקדש ורצו לחנוך אותו, אז היה בקפה בכסלב. ויש עוד משהו שקשור לקפה בכסלב, שבעצם שנה לפני, תומעת המקדש הייתה גם כן בקפה בכסלב. וכשתימאו את המקדש בקפה בכסלב, ותיארו אותו בקפה בכסלב. אנחנו יודעים גם כן מתוך ספרי המכבים, שהמכבים לא זכו לעשות את חג הסוכות, כמו שצריך, וזה היה 8 ימים. לכן הם, כשהם חנכו את המקדש,
אז חנוכת המקדש הייתה עם ארבעת המינים. הם עשו את זה עם ארבעת המינים, הם בעצם עשו השלמה לחג סוכות שהם לא עשו, אז הם עשו חנוכת המקדש, שמונה ימים, כמו שעושים, כן, ובעצם הם השתמשו גם כאן בארבעת המינים, כיוון שהם היו מלחמות לפני כן, הם לא זכרו בכלל לעשות את חג הסוכות, אז הם עשו את זה, לפחות חגגו את זה עם ארבעת המינים. על איזה נקודה רצינו לדבר היום? על העניין שעכשיו יש את המצב של התייבנות מסוימת לפני חנוכה, שרואים שסרטים מופיעים בכל מיני מקומות ברחובות של החרדים, כל מיני אנשים שמתיימרים להיות רבנים נותנים היתרים לראות סרטים בעוד גדולי דור, לא מכירים, וזה אסור, זה כמו חזיר. רואים שכל העבודות זרות של קרות שינוח אחד, מגירות, שקוף, וכל מיני המצאות של שמות שבאות בכלל מהגויים, חודרים לתוך העולם החרדי, מפורים אותו, ואיך עוצרים את ההתייבנות הזאת? זה בדיוק העניין, שקודם כל על ידי מודעות. צריך מודעות. ולהבין בדיוק להבין מהי חנוכה, להבין מה זה חנוכה. מה זה טיהור, מה זה ושכנתי בתוכם, כל אחד ואחד צריך להכין את עצמו לחנוכה. המקדש היום לא קיים, ואנחנו צריכים כדי שהוא ייבנה, לבנות אותו, כל אחד בונה אותו עם הלבנים שלו, עד כרבנייך על הבונייך, אבל אבן הפינה שלו, והקדוש ברוך הוא שכנתי בתוכם בתוך כל אחד ואחד מאיתם, אז אנחנו כולנו, כל אחד צריך לעמול על הטיהור. וכל אחד מאיתנו צריך לתת כוח ליעקב אבינו שבתוכנו לשלוט על העשיו ולא לעשיו על יעקב. וכאשר עשיו שולט, אז אנחנו רואים את כל המגמות החיצוניות חודרות פנימה לתוך מחלנו. כשאנחנו נותנים שליטה ליעקב, אז אנחנו מתחילים לתנהל את המחנה, ואנחנו באמת מחפשים את הקדושה ואת הטהרה, ולהתחבר באמת לרעיון של להיבדל בין, כן, המפליד בין קודש לכל בן ישראל לאמיתו. כאשר האדם מאבד את הדעת הקדושה, אז הוא לא יודע להבדיל בין ישראל לאמין. הרבה פעמים, הוא אומר, חוכמה בגויים תאמין, אבל שימו לב, זה לא מגיע לחוכמה בגויים, זה מגיע למצב שבו יש כבר חודרים אמונות ואידאות משורבבות בתוך החוכמה הזאת, שבסופו של דבר מגיעים למצב של השקפות עולם, ודעות שמשנות את האמונה, וזו סכנה גדולה. אנחנו עם שעובד את הקדוש ברוך הוא מעל הטבע, שומר על הפך שמן הטהור הזה של אמונה אל-טבעית, וזה מעל הדעת. הדעת שלנו צריך לשמש אותנו כדי להגיע לעבודת השם טהורה, שמעבר מעבר לדעת, מה שנקרא. כמו שאמרתי, גם ברית מילה, הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא ביום השמיני, לסיבה אחת, כי הברית היא אל-טבעית. ואנחנו רואים את זה שזה אחת מהגזרות שגזרו היוונים, כיוון שבעצם הם גזרו על אל-טבעי. אין אל-טבעי בעולם. יש נתק בין הבריאה לבורא, והם רוצים לנתק, הם רוצים לומר שיש רק טבע בעולם. כשאנחנו באמת נתפסים לזה שיש טבע, והטבע חזק לנו, והוא משדר לנו יותר אשר הפנימיות של העולם. כן, משדרים בגלים קצרים ולא בגלים ארוכים משמת היקום אלינו. אז אנחנו לא מתחברים לאל-טבעי, מתחברים לחיצונים של העולם. אז אנחנו אין לנו בעיה לקחת מאומות העולם פתאום כל מיני אידיאולוגיות ורעיונות ותפיסות. אין הבדל, כאילו, מתשתש הבדל בין ישראל לעמים. כשעם ישראל מבין את ההבדל בין ישראל לעמים, מבין איזה שהכוח האל-טבעי שוכן בנשמת כנסת ישראל, והוא הכוח שמחיה את עם ישראל במשך ההיסטוריה, ובצורה אל-טבעית, כלפיד בוער, כעמוד האש, ועדות שם ביעקב, תורה שם בישראל, ושיש לנו את הכוח האל-טבעי הזה, שהוא זה שמחיה אותנו כל רגע, ואליו אנחנו צריכים להתחבר, על ידי תורה קדושה, על ידי... אז ממילא
הוא לא יודע להבדיל בין ישראל לעמים. הוא מקבל את כל הרעיונות שנכנסים. וזה כל הרעיון של חנוכה, כמו שאמרתי, להסיר את כוח ההרגל, השטיח לרגל מן השוק, שהמסך הזה, המסכה הזאת של העולם, של כוח הטבע, של הטבע והרגל, צריך להבין שגם זה נס בפני עצמו, שבכלל אנשים הם נתונים תחת האשליה, הם נופלים תחת אשליה, לא מבינים שהעולם הוא כל כולו על טבעי, ונופלים לאשליית ההרגל, השכלי הרגל מן השוק. אז בעצם אנחנו נוכל לראות את האור של חנוכה המלא, את הטהרה של חנוכה ואת השמן הטהור ואת הקדושה. הייתי מסיים כאן את השידור, ו אולי כדי להתבונן בדברים שנתתי כאן, אני גם אולי אוסיף על זה משהו קטן אחד. ההשגחה העליונה היא לא פסיבית, היא אקטיבית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל הזמן. הוא מדבר עם כל אחד ואחד מאיתנו כל הזמן, כל רגע, כל הזמן. זאת אומרת, הוא לא רק מסתכל עלינו, אלא זה אקטיבי. הוא משדר אלינו כל הזמן. אנחנו לא כל כך קשובים. אנחנו עסוקים במלחמת ההישרדות שלנו. העיניים שלנו עצומות מלראות את הסימנים של ההשגחה. הוא ישמוע את הקול האלוקי. אבל בעצם מה זה נביא? נביא זה אדם שטיהר את עצמו, הגיע לטיהור המקדש הפנימי שלו, עד לכדי שבו, איך אומרים, קם צלם האלוקי מתוך הקבר שנקרא גוף, אך בצלם יתהלך איש, והוא בעצם כל כך מטוהר שהוא כבר שומע את הקול האלוקי. הוא משדר אליו כל הזמן. הוא חובר. ואז הוא מקבל בעצם את ה... הוא רואה שכזה אנחנו מדבר עם כל אחד, ולא ש... התשדורת היא תשדורת קיימת, אנחנו לא קולטים אותה. אנחנו לא... איך אומר הבעל שם טוב? שבאמת, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, זה נצחי, זה מהדהד בחיילו של עולם. כל הזמן, כל הזמן. כשאדם מתקדש ומתקדש, אז הוא שומע את הקול האלוקי, הוא שומע את הבת קול הזאת שמהדהדת בחיילו של עולם. זה קיים שם, זה דבר אלוקי לא יקום לעולם. לעולם השם דבר חניתה בשמיים. זה דבר גם פה. כשאדם בעצם מתאר, הוא באמת מתקדש ומגיע למצב שבו, אז הוא מגיע לדרגות של רוח הקודש, שהוא יכול בסופו של דבר לראות את ההשגחה, ולראות שמשדרים אליו, את התשדורת אליו, את הסימני דרך, את הכתובת על הקיר, את הכל. וזה אחד מהסימנים של התקרבות לרוח הקודש. אתה מחפש את הסימנים של הקדוש ברוך הוא. אתה מחפש את הסימנים שלו, כי אתה יודע שהוא קיים, ואתה יודע שהוא משדר אליך, אתה יודע שאלוקים נותן לך מסרים כל הזמן, ואתה תורח לחפש אותם ולהבין אותם. הקדוש ברוך הוא משדר לך לפי הבנתך את הדברים, כי בעצם הוא לא משדר למישהו אחר, הוא משדר אליך. כדי שאתה תוכל להבין את הדברים, השאלה אם אתה מתאמץ לפרש אותם, אתה מתאמץ לראות אותם. כשאדם מבין שקדוש ברוך הוא קיים, שהשגחה שלו היא השגחה אקטיבית ולא פסיבית, שהיא קיימת כל הזמן, שהיא גם מחדש בתורה בכל מיני נושא בראשית, זה לא רק עצם חידוש הוויית הקיום של הבריאה, אלא השגחה היא מתמדת. השגחה עצמה היא אקטיבית והיא מתמדת. ואז אדם מגיע למצב שבו הוא בעצם מחובר אל הקדוש ברוך הוא. מחובר דרך ההשגחה. מבין את הסימנים. הוא בקשר עם הקדוש ברוך הוא. לשדור את האמיתי. וזה דבר שאדם צריך באמת לעבוד עליו. זה חלק מעבודת השם, של לפקוח את העיניים הרוחניות, של לנסות להקשיב לקול הפנימי. הרבה פעמים לטובת העניין צריך להשתמש במושג הזה של התבודדות כדי לבודד את עצמנו מהרעשים החיצוניים של העולם שמפריעים לנו, היא באמת באמת לשמוע את הקול הפנימי הזה של הקדוש ברוך הוא שמדבר איתנו. מתוכנו, כן. ושכנתי בתוכה.
איך כתוב, יצא חוטר מגזע אישה, אז כתוב שם, ולא למראה עינה בשפוט, ולא למשמע אוזנה ויוכיח, כי אם ברוח השם אשר בקרבו. לא למראה עיניים הגשמיות, אם ברוח השם אשר בקרבו, שבעצם רוח השם אשר בקרבו היא בעצם העיניים הרוחניות שלו, האוזניים הרוחניות, והרוח השם שמפעמת בתוכו, כי הוא מחובר אליה, כי הוא קשוב אליה. אז הוא עשה, עצם זה שהוא קשוב, הוא יצר כלים כדי להתחבר, וכדי באמת, כשאדם חושב, בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך, אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, אז כשאדם מהרהר שהביא את השם יהיה לי תמיד, הוא באמת מתמיד, ובאמת, אז באמת הקדוש ברוך הוא נמצא איתו באותו רגע, הוא נמצא שם, כי שמי בקרבו, כי בעצם השם אחד ושמו אחד, אז אם השם אחד ושמו אחד, אז כשאתה חושב על השם, אז גם הקדוש ברוך הוא שם, כי הוא ושמו אחד. אם הוא בשמו אחד, אז בואי שאתה חושב על שמו, אז הוא איתך, אז הוא במוכחה, אז הוא בלבך. וכאשר אדם ככה מתמיד בעבודה, של להתחבר אל האלוקות, של לבודד את עצמו מהרעשים האלה של העולם, כי הם לא חסרים ברוך השם, כי העולם מנסה להטריף אותנו כל הזמן, ולבלבל אותנו עם הרבה צבעים, והרבה צ'קלקות, והרבה שיגנות. אז זה דרגות בטהור, זה דרגות בטהור, של להתחבר יותר ויותר ויותר ויותר, עד שהקדוש ברוך הוא באמת, אדם יכול לראות יותר באור האלוקי. טוב, אני אסיים כאן את השידור, אני מודה לכם על ההקשבה, וכל מיני כל הגאולה, ונדבר בשבוע הבא בעזרת השם. בעזרת השם הרב, היה תענו גדול לשמוע אתכם ולהתחזק מהדברים שאמרתם, ובעזרת השם אנחנו מקווים שמאזינים גם יפנימו את הדברים כמו תמיד, ויפעלו גם כלפי הציבור, גם כלפי המשפחה, שיעבירו את הדברים החשובים האלה, להתרחק מההתייבנות, חנוכה מתקרב, ולהשאיר את כל העבודות זרות בחוץ, יחד עם הסרטים, עם הקאוצ'יל, עם כל הדברים למיניהם, ולחזור לבורא ולקראת חנוכה להתאר בעזרת השם. אמן כמי רצון. תודה רבה למאזינים, ובשורות טובות, הרב, כל טוב.